אשת חיל, שר גולן אזולאי. מתחילים בפזמון. משקל, משקל, פתח סכל, משקל, משקל, פתח סכל. ממשיכים, חילוף בימין, חילוף בימין, פונים ימינה, שתי פסיעות, שמאל, ימין. אותו דבר בשמאל. חילוף בשמאל, שתי פסיעות. שוב, אני אראה את כל הקטע. משקל, משקל, פתח סכל, משקל, משקל, פתח סכל, חילוף, שתי פסיעות, חילוף, שתי פסיעות. כתף שמאל למרכז המעגל, נכנסים צעדת סיכול, חילוף ברגל ימין. סיכול, חילוף, שלוש, ארבע, ציר פנימה והחוצה. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. פנים למרכז, עוד שלושה צעדים נכנסים פנימה. אחד, שתיים, שלוש, פונים דרך כתף ימין, שתי פסיעות, אחת, שתיים, וצ'ה, צ'ה, צ'ה. נחבר את החלק הראשון של הריקוד. שלוש, ומשקל, משקל, פתח סכל, משקל, משקל, פתח סכל, חילוף, שתי פסיעות, חילוף, שתי פסיעות. פנימה, סיכול, חילוף, שלוש, ארבע, ציר, ציר. פנימה, אחת, שתיים, שלוש, תפנית, שתי פסיעות, וצ'ה, צ'ה, צ'ה. זה חלק ראשון. חלק שני של הריקוד. אנחנו ממשיכים. פתח סגור פתח לאחור ולפנים. פתח סגור פתח לאחור ולפנים. ממשיכים. פתח סכל שלוש משקל. שני סיבובים על קו המעגל. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. שוב אני מראה את זה. פתח סגור פתח לאחור ולפנים. פתח סגור פתח לאחור ולפנים. פתח סכל שלוש משקל. סיבוב אחד ועוד אחד. הריקוד נרקד פעמיים. בסבב השלישי הפזמון חוזר פעמיים ומסיימים עם הגב למרכז המעגל. אשת חיל נמצא ורחוק מפניני מחרה, בטח בעלה ובעלה ושלל לא יחסה.